הגענו לפורטצ'י, נכנסנו לגיהנום. זה התמונה הראשונה, זה תמיד יעמוד לנגד עיניי. אני נתתי צעקה. ראינו שם עובדים אנשים בבורות, מוצאים גופות, ויש מדורות ושורפים. זה הגיהנום כפי שבן אדם יכול רק לתאר לעצמו, הגיהנום עלי אדמות. כשאנחנו הגענו לשם, אנחנו מצאנו שם שבויים סובייטים, יהודים, שבין אלפים נשארו מעטים, בגלל זה שכולם היו בעלי דרגות. הדרגה הנמוכה ביותר היה קפיטן, סרן, אבל היו גם גנרלים. היה במיוחד גנרל שאני עוד אספר עליו, בשם דוקטור נמירוב, והם השלימו, הם השלימו עם גורלם. פתאום באו חבר צעירים, ולא משלימים עם זה. לא, אנחנו צריכים לחפש דרך איך לצאת. איכשהו נודע הרעיון הזה לאנשים האלה, השבויים הסובייטים. ואז הם קראו את החבר'ה, ואמרו, רבותיי, אתם רוצים לברוח? גם אנחנו רוצים לברוח. ואל תחשבו שאנחנו ניתן לכם לברוח בלעדינו. אם לעשות, אז צריכים לעשות זה ביחד. ופה אני רוצה להגיד לכם, זה היה מאורגן יוצא מהכלל, קבעו ראשי קבוצות, קבעו מאיזה תאים מתחילים ללכת, והיה כבר מפתח לכל התאים. קבעו את האיש שהוא יצא מהתא שלנו ויבוא ויפתח את היתר ואת כל הדברים האלה. וב-24 בדצמבר קבע בא האוברשטורמפירר ואמר, אתם מחר לא עובדים ומחרתיים לא עובדים. ופה התחילה בעיות. תמיד היו סוגרים אותנו ב-8:30. עשינו חשבון, לא 8:30, זה יהיה ב-9, הכי מאוחר. מפני שב-10 אסור כבר להיות על הכבישים אפילו. מה יהיה פה? ודווקא הגרמנים מצאו לעשות לנו ג'סטה למעננו, והיות שזה חג, ומחר לא עובדים, הם באו ואמרו, עכשיו תעשו שמח. תרקדו, תשאירו שירים סובייטים רוסים, אנחנו נסגור אתכם ב-10. ובלית ברירה כולם היינו צריכים לעשות את הרושם שאנחנו מקבלים את זה באהבה ובהדה, ואנחנו חיכינו עד שסגרו אותנו. וכשסגרו אותנו, אז בתא שלנו למעלה, הסורגים האלה כבר הם היו חתוכים. ובחור אחד בשם אהרון מנייסקי, זכרונו לברכה, שהיה בחור רזה מאוד, הוא עבר את הסורג הזה, ואני לא אשכח איך שהוא אמר, חתמנו את הגורל. בליטאית דווקא, אגב, הוא אמר את זה. והיה לה מפתח, והתחיל לפתוח את הדלת, לא שלנו, אנחנו היינו אחרונים לצאת, את הדלתות הראשונות. ועל המדרגות האלה, שהן היו מדרגות מברזל, כבר היו סמרטוטים. והתחילו ללכת, וככה הלכו עם סדינים, שהגרמנים שמסובבים למעלה, היות שהיה מלא שלג, לא יהיה כל כך, לא יראו את זה. והגעתי לחומה ולא יודע איך הגיע הסולם הזה, עשוי מסמיכות, והגעתי למעלה, ולמעלה שכף אחד שהוא יחזיק את הסולם, והשני שכף עם סכין באורך כמעט חצי מטר, לא יודע מאיפה יסיק סכין כזה בתוך הפה, ואמר, להתגלגל אחרת אני מוריד לך את הראש. והתגלגלתי, והתגלגלתי, התגלגלתי, אני לא יודע כמה התגלגלתי, אבל אני מעריך שזה היה מאות מטרים בתוך השלג, עד שיעזתי לקום. ומרחוק ראיתי קבוצה, חבר'ה רצים גם, כי הבנתי שזה אנשים שלנו, הצטרפתי עליהם.
ובטעות נכנסנו לתוך חצר של עיקרי, של ליטאים עשירים, לפי החצר, לפי הבית, והכלבים התחילו לנבוח, ויצאו החוצה הליטאים, והתחילו לצעוק בליטאית, מי זה, מי זה, מי זה, ושלא ענינו, אז ירו עלינו, ירו באוויר, וזה היה רק חסר, שבפורט השיעי הגרמנים התעוררו על העניין הזה. ואנחנו איכשהו יצאנו מהבית הזה, ורצנו והגענו לא רחוק מהגטו. אף אחד לא אמר לי, זה בא איזשהו אינסטינקט כזה שקשה להגדיר איך ומה. אני עזבתי את כולם ורצתי לצד השני לגטו. ולא חיפשתי שום דבר, הגעתי למקום איפה שהחוטים למעלה ולמטה היה יכולים להעביר סוס עם עגלה. כך היה פתוח. ורצתי בתוך הגטו, רצתי, לא ירו אחריי. וכמו שאני כבר רצתי, אז החבר'ה אחריי כולם רצו, ושנעצרנו, קשה להגיד שהתנשקנו. אנחנו נשכנו אחד לשני. זה היה הדבר שפתאום הכל ירד. אנחנו בתוך הגטו, כאילו הגטו זה הגן עדן.